קורס ה-CCW הוא קורס שמיועד לכל מי שרוצה לעבוד בצורה מקצועית על ספינה, אבל גם כל יחטונר שרוצה לשפר את הידע המקצועי שלו בתחומי בטיחות, אש, הנצלה, פתיחת אסדה, זה קורס מאסט. טוב חברים, מה שאנחנו עושים עכשיו, הורדנו אסדת הצלה למים ומושכים את חבל הפיינטר. חבל הפיינטר מחובר לנצרה ששומרת את הגז CO2 בתוך המכל. עכשיו אנחנו מותחים את כל חבל הפיינטר. האסדה הזאת מיועדת לאונייה, לכן החבל שלה הוא ארוך. ועכשיו פתחנו ובזה הרגע ננקר המכל CO2 והאסדה מתנפחת. תכף אנחנו נראה אותה מנופחת כולל גג. לאחר שהיא תתנפח יקפצו כמה חברים פנימה ויכנסו אליה. הנה כרגע הגג מתחיל להתנפח. כפי שדנדן גם יסביר בהרצאה, בשעות הראשונות עדיף לא לאכול כדי להוסיף בעצם עוד יום של שהות מנוחה בתוך האסדה. היה מדהים וחבל שיוסי לא נשאר, כי אני החמאתי רק לפרידלנדר. הכי מעניין היה רופא שהוא גם איזשהו מדריך ימי והוא גם רופא אורתופד כירורג, והוא נתן שם כל מיני טיפים.